האלימות שאנחנו רואים, ההרג, הפצועים באלפים שאנחנו רואים בין עזה לישראל, גם בצד הישראלי וגם בצד הפלסטיני, באלפים נהרגים, זאת הוכחה לכך שממשלת ישראל וגם הממשלות הפלסטיניות וגם חמאס הן ממשלות כושלות, מכיוון שהן לא מצליחות לתת את הדבר הבסיסי שממשלה צריכה לתת לתושביה, וזה ביטחון, וזה שלום. הן לא מצליחות לעשות את זה, הן אף פעם לא הצליחו לעשות את זה, ולדעתי גם אף פעם לא יצליחו בעתיד. הן גם דרך אגב לא ממשלות לגיטימיות, לא הממשלה הישראלית ולא הממשלה הפלסטינאית, מכיוון שהם לא נבחרו על ידי התושבים הישראלים והפלסטינאים באזור כולו. באזור כולו. והן מוכיחות גם לישראלים וגם לפלסטינאים ולעולם כולו שהן לא מצליחות לעשות שלום, אין להם חזון לשלום, אין להם יכולת לעשות שלום. הדבר היחיד שהן יודעות לעשות זה מלחמה, זה הרג ושימוש אלים בנשק ובמלחמות אינסופיות. לכן אני מציע, על מנת לעשות שלום, על מנת לתת ביטחון, להקים ממשלה משותפת, ממשלה פדרלית, לפלסטינאים ולישראלים ביחד, שתקום באופן עצמאי, לא קשורה לממשלה הישראלית ולא קשורה לממשלה הפלסטינאית, שתקבל את הלגיטימיות שלה מהתושבים הישראלים והפלסטינאים, ותעשה שלום ותיתן ביטחון לישראלים ולפלסטינאים. תודה.